שלום לכולם, ערב טוב, כאן יניב ארביב, מנכ"ל מיכאל פסגות, אנחנו בסקירה השבועית, היום יום שני ולא יום uh, ראשון כהרגלנו שאנחנו מעלים את הסקירה, השבע עשרה לשני, השוק האמריקאי נפתח uh, בעליות של ה uh, S&P חצי אחוז. נסדק עשירית נמלה, בואו נתחיל. בגדול, יש לכם את אותו צילום מסך, את אותו קווים שהראיתי לכם ש... שבוע שעבר, לא נגעתי כי אין מה לגעת, השווקים שמרו על הרמות. שבוע שעבר, בואו ככה בשבועיים שלושה האחרונים, אני אמרתי לכם שהשוק, שאני לא הייתי ברור לגבי כיוון השוק, אם אנחנו מתחילים תיקון מאוד גדול ומתבקש, או למעשה הירידה הזאתי, תיקון קטן לפני עוד גל עליות נוסף, והמשך הראלי האינסופי הזה ש... שאנחנו כבר שנה אה, רוכבים עליו. אה, שבוע שעבר, בגרף יומי ב-SMP 500, אמרתי לכם שני דברים. אם נתחיל בגרף שבועי ב-SMP 500, סימנתי לכם את קו המגמה העולה הזה. זה אותו קו, לא נגעתי. אמרתי לכם דבר פשוט, עד שקו המגמה העולה הזה, שזה קו ארוך של מעל שנה, שיש לו כבר מעל 5-6 נגיעות, לא נשבר מטה בשערי סגירה בגרף שבועי ולא יומי, כי לעולם לא מקבלים החלטה על סגירה של יום אחד. Uh, על קו מגמה עולה של שנה, זה התאמת זמן לא נכונה, uh, סגירה של שבוע אחד, זה מתחיל להיראות סביר, לכן אמרתי לכם, עד שקו המגמה עולה זה לא נשבר מטה בשערי סגירה בצורה ברורה בשבועי, אי אפשר לבוא ולהגיד שאנחנו הולכים לגל ירידות גדול ולתיקון עמוק. מצד שני, בגרף יומי, אמרתי דבר פשוט, שאם ה-SMP 500 בסופו של דבר יעלה ויסגור מ א קו הקו המקווקו, זו הייתה בעבר רמת התנגדות, פרצנו אותה מטה במידה ו... לא תשמש שוב כהתנגדות ונעלה מעל 1812, למעשה הולכים לגל עליות נוסף, וזה בהחלט מה שקרה. השוק עלה מעל 1812, ובאמת ממשיך את גל העליות כמו שהערכנו כרגע. ההתנגדות הבאה של ה-S&P 1849, ה-S&P יגיע לשבוע היום או מחר, בטוח. אני לא רואה שום סיבה בעולם שה-S&P יוצר לפני ההתנגדות. כמו שזה נראה כרגע, גם אנחנו הולכים לשבור את ההתנגדות. לכן, כרגע אפשר לקנות מניות ליום-יומיים עד 1849. כשנגיע ל 1849 אפשר לקחת איזה יום עצירה. היה ונשבור את ה-S&P 500, את ההתנגדות ב-S&P 1849, יום-יומיים בשערי סגירה, זה אומר שגל העליות, שככה הוא נראה בשבועים, ממשיך, ובהחלט אפשר לצאת לגל עליות חזק ונוסף ולהמשיך לקנות מניות בכל הכוח. במידה וההתנגדות לא תישבר בשערי סגירה, אז נפסיק, לק... לא נקנה. גל של מניות חדשות. לכן כרגע ל-1849 בטוח הולכים. אם שוברים את ה 1849 בסגירה של אפילו יום, יומיים, זו רמת התנגדות לא רחוקה, מספיק יום-יומיים, להמשיך ולקנות מניות, היה ולא נשבור, לעצור קנייה של מניות חדשות. זה לגבי השוק האמריקאי, הרמות מאוד ברורות. לגבי השוק הישראלי, תל אביב 25 הוא לא, זה שהשוק הישראלי קצת זוחל מעלה זה ברור כי השוק האמריקאי עולה. אני לא כל כך מתרשם מהעליות, אין לי יותר מדי כוח לשוק הישראלי. אני אמרתי לכם דבר פשוט, עד שהשוק הישראלי לא שובר את קו המגמה היורד הזה, הנה זה קו משבוע שעבר, בשערי סגירה, לא הייתי קונה מניות חדשות בשוק הישראלי, אני אומר שוב, עד שהשוק הישראלי לא שובר את קו המגמה היורד הזה, אפילו יום, יום, יומיים בשערי סגירה, בפעם הקודמת. זה לא הצליח. עד שהשוק הישראלי, אני רוצה לראות שבירה של קו המגמה יורד הזה בשערי סגירה. היומיים האחרונים השוק עולה, אבל מחזורי מסחר מאוד נמוכים. אני... לא מרגיש כוח בשוק, אני רוצה לראות שזה יום אחד חזק, אה, פריצה מעלה עם גידול במחזורי המסחר כמו שצריך. אז זהו, לשוק הישראלי נתתי רמות מאוד ברורות מתי לחזור, גם ל-S&P 500, אה, העיניים נשואות ל-1849, -18, כמו שזה נראה זה הולך להיפרץ, אבל עד שאני לא רואה פריצה בשערי סגירה, אני לא נותן מנה אה, נוספת של קניית מניות. שיהיה לכולכם שבוע נעים, אה, שבוע המסחר נעים, בהצלחה, אנחנו נתראה שבוע הבא ביום ראשון להתראות.